הצעת החוק הזאת היא לא הצעת חוק שמטרתה להפוך את אי-החזרת גופות המחבלים לעונש. הכוונה היא לא להעניש עכשיו בזה שלא מחזירים את גופות מחבלים. זאת הצעת חוק נדרשת למלחמה בטרור. הרי מה קורה אחרי כל פיגוע? אחרי כל פיגוע, אותה גופת מחבל הופכת למסע לוויה שכל כולו הסתה כנגד מדינת ישראל, כנגד אזרחי ישראל, כנגד חיילי צה"ל, מסע הסתה שמטרתו לייצר כבר את הפיגוע הבא. עצם הלוויה הופך להיות האירוע המשמעותי שכאילו מהלל את אותו שהיד על הפיגוע הנוראי שהוא ביצע. ולכן החוק הזה הוא אחד החוקים הנדרשים.